שלום, ברוכים הבאים להדרכה הראשונה שלנו, הדרכה על כלי שקוראים לו לאונרדו AI. זה כלי ותיק יחסית של בינה מלאכותית יוצרת, Gen AI. היתרון הגדול שלו הוא בפשטות, הוא מאפשר הרבה כלים, גם של יצירת תמונות, גם של יצירת וידאו, גם של הנפשת תמונות ועוד הרבה אופציות, הרבה מאוד כלים גם בעריכה. דברים מסוג זה. בואו נקפוץ ישר למטה ונבין איך זה נראה. בעמוד מצד שמאל שלכם יש את עמודת הלייברי, שזה בעצם התוצרים שאני המשתמש יצר בתקופה האחרונה. אתם יכולים לראות כל מיני סוגים של יצירות שעשיתי, מכל מיני סוגים, גם סטיז וגם וידאו כמו הינשוף החמוד וכולי. הכלים האלה זה הדברים שאני יצרתי, ויש פה יש להם כל מיני אפשרות לסינונים או דברים כזה לפי קטגוריות שאתם יכולים לראות פה. החלקים די חשובים זה מה שקורה פה מצד שמאל, AI Tools. אז ככה, יש לנו למעלה את הראשון, זה Image, שזה יצירת תמונות. יצירת התמונות היא בדומה למחוללי תמונות אחרים, מתחילה מבסיס, פרומפט, שאנחנו יכולים לכתוב אותו ישירות. אנחנו יכולים להשתמש בכלי חיצוני כמו קלוד או GPT או כל כלי אחר שאתם רגילים לעבוד איתו, ובעיקר להשקיע. אני חושב שזה ההבדל מאוד גדול. ואז אתם צריכים לבחור את הסגנונות. לאונרדו מציע מגוון רחב מאוד של סגנונות, כמו שאתם יכולים לראות, מכל מיני סוגים, ריאליסטי, דברים יותר סינמטיים וכו'. זה הסגנונות השונים. אחר כך יש לנו את הסעיף הזה של קונטרסט, של הניגודיות. ה-Generation Mode זה פה בעצם עניין של טוקנים. ככל שאתם רוצים שהיצירות יהיו יותר מהירות, היום זה נראה לי פחות קריטי, אז זה עניין של טוקנים, זה הכל לא דרמטי. התוצרים צריכים להיות בהתאם למה שאתם מחפשים, תלוי ברשתות, יש סוגים שונים של יצירות. פה למטה כמה עותקים אתם רוצים שהמחולל ייצור לכם, אפשר היום עד 8. היתרון הוא פשוט לראות עוד אופציות וכמה לחסוך קצת בטוקנים. אלו הדברים הגדולים. נראה הדגמה. למשל, אני חוזר עכשיו ללאונרדו. אני הולך ל-AI Tool Image. אני משאיר את הפרומפט מקודם. אני אשנה רק את הסגנון כדי שיהיה לנו גיוון קצת. אני מעביר לפלקס או לפיניקס שנחשב כזה מיוחד, או לחדש, לא קריטי. ומשאיר את הפרומפט כמו שהוא. כמו שאתם רואים מצד ימין, הטוקנים השתנו כי זה עולה קצת יותר. אני מבקש ממנו ליצור. קיימת אפשרות לעקוב, לא כזה דרמטי. ואחר כך אתם צריכים לבחור בעצם מתוך האופציות הקיימות. אנחנו כאמור בחרנו ב4 אופציות. הוא כרגע עובד על זה. ומאפשר לו להראות את תהליך היצירה. לא דרמטי, אפשר בזמן הזה ללכת לעשות קפה, להתרגע קצת, ולראות את התוצרים השונים. אוקיי, אז אלו התוצרים שהוא מציע לנו, דברים מאוד יפים, והחלק המיוחד בלאונרדו זה היכולות עריכה שלו. בואו נדגים. אני בכל אחת מהאופציות שאתם רואים פה אפשר דבר ראשון סלקט, בחירה, אחר כך לארגן את זה בתקייה, הורדה ישר למחשבים, ואז כמובן לחשוף את זה לקהילה שיש לה דף מאוד גדול למטה, כמו שנראה לכם. עוד דברים חשובים זה להוסיף לזה, להפוך את זה לוידאו, ודברים אחרים. הכלים שהיום נוספים כמעט לכל הכלי עריכה, כמו בקנווה או כלים אחרים, באידיגרם, אפשרות עריכה בסיסיות, הסרת רקע, שיפוץ, כל מיני דברים קטנים. ובואו ננסה לראות מה קורה. למשל, בואו נחליט שאנחנו בוחרים את התמונה הזאת, אנחנו הופכים אותה לוידאו. פרומפט, אני ממליץ להשתמש באנגלית, אז make
מק ודן, למשל. בואו נראה אם זה יעבוד. הטוקנים פה כאמור ב-200 טוקנים, זה לא מעט. בזמן שהוא מייצר, זה לפעמים לוקח לו כמה דקות, אפשר או ללכת כאמור לקפה המדובר מקודם, או להסתכל איך זה, מה העניינים. אתם רואים שמצד שמאל למעלה יש את העובד במודל של VO3, המודל יותר חזק גם, של גוגל גם, ופה הוא יוצר את הוידאו. הוידאוים היום הם נדמה לי עד 8 שניות, בואו נראה מה התוצר. זה בינתיים, אתה יכול להתרשם מדברים אחרים שכבר עשינו קודם, שהונפשו, למשל, רגע, התמונה הזאת, שהיא תמונת סטילס עם האישה והכלב, ביקשתי מהכלב שייתן לה כיף. הווידאו יצא בסדר, לא מדהים, אבל חמוד מאוד. בואו נראה אם הוא סיים לנו פה את המלאכה. עדיין לא, לוקח לו 40 שניות, זה לא מעט. אם אתם עובדים בכיתות או דברים כאלה, קחו את זה בחשבון, הדברים כאלה לוקחים קצת זמן. לא אסון, אבל פשוט להכין את התלמידים, שזה לא דברים שאין פה שגר ושכח, זה לוקח טיפה זמן להתארגנות. והתוצרים הם בהתאם, לפעמים התוצרים ברמה גבוהה, לפעמים פחות, אבל זה בהחלט מוסיף איזשהו אלמנט מיוחד לתמונה הקפואה. עוד דברים שכדאי לדעת, מצד שמאל אתם רואים את ה-quality, כלומר את איכות התמונה, אם אתם רוצים, כדי שהתמונה תצא איכותית וכמו שנראה לכם. ונראה סוף סוף, אם עדיין יצא לנו, לא, עדיין לא. ואלו הדברים החשובים בינתיים. אתם יכולים לראות למעלה את הפרומפט, פה מצד שמאל את הפרומפט שביקשנו מקודם לעשות. ונראה מה קורה עכשיו. זה עדיין קצת מתעכב לנו, מוזר, אבל דברים כאלה יכולים להתרחש מדי פעם. בואו נראה מה עוד יש לנו פה. זה היצירות ישנות שלי מקודם. האריה החמוד הזה, או התוכי שעושה איזה משהו. זה גם, כל התמונות האלו תמונות סטילס, שהפכו להיות אחר כך לתמונות, לסוג של וידאו. אוקיי, זה התוצר. חמוד להלאה. אנחנו רואים שמתוך 6 דמויות, 2 סוג של רוקדות, השאר קצת פחות, אבל חמוד.